שבע שנים אחרי, הגיע הזמן לדור הבא של קונסולות המשחק. אבל מה זה באמת אומר הדור הבא הזה? זה גרפיקה, זמני טעינה, תמיכה בתקנים מתקדמים? אחרי שקיבלתי לבדיקה את הפלייסטיישן 5 החדש, גיליתי שכל ההגדרות האלו נמצאות פה בפנים. אבל בניגוד לגישה שמייקרוסופט לקחה עם האקסבוקס סיריס אקס, אני חושב שסוני לקחה את המונח הדור הבא לכיוון אחר לגמרי. בואו נתחיל בעיצוב, כי זה באמת משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. הקונסולה הזאת נראית פחות כמו מה שדמיינתם שהפלייסטיישן 5 ייראה, ויותר כמו איזה קונספט עתידני לפלייסטיישן 7 או משהו כזה. עכשיו, אתם יכולים לאהוב את העיצוב הזה, או כמוני קצת פחות להתחבר אליו, אבל אף אחד, כולל המזנון שלכם, לא הולך להישאר אדיש לעיצוב הזה. וכמובן שזאת רק האריזה למה שחדש. בתוך הקונסולה מחכה לכם מעבד Zen 2 של AMD עם 8 ליבות, מעבד גרפי RDNA 2 עם 10.3 טראפלופס ו-16 גיגה זיכרון רם. לזה כולם יקראו קונסולת הדור הבא. ומאחורי המספרים האלה עומדת הבטחה. משחקים ב-4K עד 120 פריימים לשנייה, תמיכה בקצב רענון דינמי, תמיכה ב-HDR ותמיכה ב-Raytracing וכל מה שהפך לסוג של סטנדרט בשנים האחרונות בעולם הגיימינג. כל זה כמובן דורש מערכת קירור חזקה. ולפלייסטיישן 5 יש מערכת ענקית ודי מוגזמת שמשתמשת במתכת נוזלית. ולפחות מהבדיקות שלי עד עכשיו, הפלייסטיישן 5 היא קונסולה שקטה כמעט לחלוטין. אני מאוד מקווה שהיא גם תתבגר ככה ולא תשמע כמו הפלייסטיישן 4 פרו הישן שלי, שבשנים האחרונות נשמע קצת פחות כמו קונסולה ויותר כמו F35. אבל אמרתם פלייסטיישן, אמרתם משחקים אקסקלוסיביים. אז בדקתי את המשחק הגדול שמלווה את ההשקה של הפלייסטיישן 5, ספיידרמן מיילס מוראלס. תראו, 120 פריימים לשנייה אין כאן, אבל מה שכן יש כאן זה אפקטים מרשימים מאוד של תאורה והשתקפות ברזולוציית 4K עם שמירה על קצב פריימים טוב של 30 פריימים לשנייה. אם תרצו, אתם יכולים לכבות את אפקטי התאורה האלה ולשחק במשחק ב-60 פריימים לשנייה, אבל אני די מעדיף את האפקטים במקרה הזה. ספיידרמן הוא משחק שפותח על ידי סטודיו של סוני עצמה, וזו עוד הוכחה שכמו בכל דור של קונסולות, ייקח עוד קצת זמן עד שנראה שיפורים משמעותיים באמת בכל מה שנוגע לגרפיקה. תחשבו על זה. משחקים כמו The Last of Us 2, Uncharted 4, Ghost of Tsushima, הצליחו לסחוט את המיץ מהחומרה המיושנת של הפלייסטיישן 4 דווקא בשנים האחרונות יותר לחייו. אז אני משער שגם בפלייסטיישן 5, הטוב עוד לפנינו, אבל זה ייקח עוד זמן. וגם אז, נגיד שהקונסולה והמשחקים שלכם תומכים בהגדרות הכי מתקדמות שיש. זה לא יעזור לכם אם הטלוויזיה שלכם לא תומכת ב-HDMI 2.1, 120 הרץ, קצב רענון דינמי, ככה שמי שרוצה ליהנות מכל היכולות של הדור הבא של הקונסולות, יצטרך גם להצטייד בדור הבא של הטלוויזיות. ואחרי שהוצאתם 2,449 שקלים על פלייסטיישן 5, אתם יודעים. אבל יש משהו אחד שלא תלוי בטלוויזיה שלכם ומאוד מאוד אהבתי בפלייסטיישן 5. זה קונן ה-SSD שבתוכה, הוא מגיע עם מהירויות מרשימות של עד 5.5 גיגאבייט לשנייה. אבל מה הנתון הזה אומר באמת? זוכרים את ספיידרמן? אז מהמסך הראשי של המשחק ועד למשחק עצמו, עם כל המפה הענקית שלו, האפקטים וכל השאר, לקח לו 2 שניות להתאם. זהו. גם כשעשיתי פאסט טראבל במשחק, לא הספקתי לקחת אוויר, המשחק היה כבר מוכן. גם כשבדקתי משחקים ישנים כמו Red Dead Redemption 2, ראיתי שיפור של כמעט פי 2 במהירות הטעינה. וכן, תודה לאל, הפלייסטיישן 5 יכול להריץ משחקי פלייסטיישן 4, וגם הם ייהנו מזמני טעינה קצרים יותר, ואפילו שיפורים בקצב הפריימים. ולמרות שקונן ה-SSD הזה מרשים מאוד, כדאי לקחת בחשבון שאתם תוכלו להשתמש רק בפחות מ-700 גיגה למשחקים, שמירות וכל המדיה שלכם. וככל שמשחקים יהיו עם גרפיקה יותר עשירה, רוב הסיכויים שהם גם יהיו יותר כבדים, אז סביר להניח שתצטרכו להצטייד באחסון נוסף ויקר בהמשך. וזה בטח אם תחליטו ללכת על הגרסה הדיגיטלית והיותר זולה של הפלייסטיישן 5 שמגיעה עם כל המפרט הזה, אבל היא מגיעה בלי קונן דיסקים בכלל ועולה 1,999 שקלים. אז כן, עם כזה מפרט הביצועים והפיצ'רים האלו לא באמת מפתיעים, אבל מה שכן הפתיע אותי ותפס אותי לגמרי לא מוכן, זה דווקא השלט.
בתוך השלט הזה, שנקרא DualSense, יש מנגנון הפטי, שיוצר פידבקים למה שקורה על המסך. עכשיו אני יודע מה אתם אומרים. כן, שלט עם רטט אני מכיר. אז לא, תשכחו מזה. כשהחלקתי על הקרח באסטרו למשל, ממש יכולתי להרגיש את הקרח בשלט. כשנתקלתי בסופת חול, ממש הרגשתי תחושה של גרגירים שפוגעים בשלט. זה מאוד מאוד קשה להסביר או להעביר בווידאו, אבל תסמכו עליי. זה מאוד מגניב ומאוד מרשים. הטריגרים של הדולסנס אומנם נראים די דומים לאלו של הדור הקודם, אבל גם מאחוריהם יש מנגנון מיוחד שיוצר התנגדות בהתאם למה שקורה במשחק. אתם רואים את הדמות הזאת שאני מקפיץ? אני ממש צריך ללחוץ חזק יותר על ההדק כדי לגרום לה לקפוץ. אומנם במשחק אמיתי כמו ספיידרמן כל האפקטים האלה היו קצת יותר רגועים, אבל הם עדיין פותחים כל כך הרבה אפשרויות מגניבות. דמיינו שאתם לוחצים על הבלם באמצע משחק מרוצי מהיר וממש מרגישים את ההתנגדות שלו, או ממש מרגישים את הסחיטה של ההדק של הרובה, או את המשיכה של החץ בקשת. אני מרגיש שזה יכול להיות הרבה מעבר לסתם עוד גימיק מיותר. הבעיה היחידה כאן היא שכמו תמיד, האפשרויות האלה תלויות במפתחי המשחקים, ומניסיון מעבר, הם לא נטו לאמץ חידושים כמו הטאצ'פד, או אפילו הרמקול שהיו בשלט כבר של הפלייסטיישן 4. הפעם לדעתי מדובר בטכנולוגיה הרבה יותר מגניבה והרבה יותר מרשימה, ככה שאני מקווה שהיא תגרום לכל המפתחים לרצות לאמץ אותה. עוד חידוש מגניב בדולסנס הוא המיקרופון. במקום לחפש כל הזמן את האוזניות שלכם, הפעם הוא מגיע מובנה בתוך השלט. והאיכות, כמו שאתם שומעים, לא רעה בכלל. בטח מתחשב בעובדה שאני מחזיק את השלט די רחוק ממני ולוחץ על כל הכפתורים. ולמרות כל אפקט המגניבות של השלט הזה, כדאי שתדעו שהשלטים הישנים של הפלייסטיישן 4 כן התחברו לפלייסטיישן 5, אבל הם יעבדו רק עם משחקי פלייסטיישן 4. לא מגניב, סוני. יותר מתמיד, אני מרגיש שהפלייסטיישן 5 מבטיח ומקיים את ההגדרה של הדור הבא בקונסולות. שום דבר לא נשאר כאן זהה. העיצוב של הקונסולה, השלט, הממשק שלה, הכל השתנה. בחיי, הדבר היחידי שנשאר ממש זהה, זה הביפ והודעות הנזיפה שתחטפו אחרי הפסקות חשמל. פשוט יש דברים שלא משתנים אף פעם. ובאמת, מה חשבתם לעצמכם שהייתה לכם הפסקת חשמל? הפלייסטיישן 5 מרגישה הרבה יותר מסתם שדרוג נחמד לקונסולה טובה. השינויים שסוני עשתה כאן באמת יכולים לשנות את חוויית המשחק שלכם. כלומר, אם תצליחו להניח את הידיים שלכם המלאי. בהצלחה עם זה. אפשרויות גרפיות חדשות, זמני טעינה סופר מהירים, ממשק הרבה יותר הגיוני, שלט שהוא באמת לא דומה לשום דבר אחר. הכל פה טוב יותר. עכשיו, תוסיפו לכל הטוב הזה את ליין המשחקים האקסקלוסיבי של פלייסטיישן. זה המשחקים שאתם לא יכולים לשחק בשום מקום אחר. כמו ספיידרמן שזמין כבר עכשיו, ומשחקים חדשים בסדרות אהובות כמו הורייזן, גוד אוף וור, רצ'ט וקלנק, שכבר בדרך. ואני חושב שיש כאן את החבילה המלאה של כל מה שאתם יכולים לרצות מקונסולת גיימינג מודרנית. לסקירה המלאה שלנו על הפלייסטיישן 5 וכל מה שלא הספקנו להכניס לסרטון הזה, ייכנסו עכשיו לגיק טיים.